לעילוי נשמת הלל אליק בן אלחנון. הפך נשבר ואנחנו נמלטו, ולא יהיה עוד שבר בגבול ישראל, צדק לפניו יהלוך וישים לדרך פעמיו. עקבי הבן מן הלל אומר, הסתכל בשלושה דברים, אין אתה בא לידי עבירה, עדיין מאין באת ואין אתה הולך, ולפני מי? ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? מאין באת מטיפה סרוחה ואין אתה הולך למקום עפר רימה ותולע? ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון? לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. גדול העצה ורב העלילייה, אשר אין לך פיקוחות על כל דרכי בני אדם לתת לאיש כדרכיו, ואיך הפרים מעל עליו להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עבלת בו. אדוני נתן ואדוני לקח, איש עם אדוני מבורך, ואוחו מחפר המון, ולא ישחית ברבל השיבה פה, ולא יאיר כל חמתו. שס קקנשי הביצ'י מבודים צ'יטת סיים פסאום תהילים הפוס ליקש לי תהילים כתות הבודית צ'יטת קדיש יש אלמה. מכתם לדברית שומרני אל כי חסיתי בך, אמרת לאדוני, אדוני אתה טובתי בל עליך לקדושים אשר בארץ אימה, ודירי כל חפסיבם הרבו עשב אותם אחר מהר, ובא לסיך נסכם מדם, ובא לסעת שמותם על שפתי. אדוני מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי, חבלים נפלו לי בנימים, אף לחלת שפרה עליי, אברך את אדוני אשר יעצה אני, אף ללא תסירו נחילותי. שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי במי בלמות, לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף אסריש כל נבטח, כי לא תעזוב נפשי. לשאול לא תיתן חסידיך לראות שחת, תודי אני רוח חיים סוב השמחות את פניך, נעמוד במלך הנצח, קדיש יש שלמה. אמן. אמן. ישמע רב מחלל מולה מעל מיה יתברך משתבח. אמן. מכתם לדברית שומרני אל כי חסיתי בך, אמרת לאדוני, אדוני טובתי בל עליך, תפילה לדוד שמעי, אדוני צדק הקשיב ורינתי, אזין לתפילתי ולא שפתי מרמה, מלפניך משפט יצרי, עיניך תחזין למישרים, בחנת ליבי, פקד על צירפת לי בל, תמצא זמותי בל, תעבור פי לפעולות אדם, בדבר שפתיך אני שמרתי אורחות פריץ, תמוך השורה ממגלותיך, בל נמות ופעמי נקראתיך, דן עניין לתרזיך, שמה אמרתי יפלך שדך מושיע. חוסים מתקומים במיניך, שומרני כישון בתיל, בצל כפריך תסתירי לי בפני רשעים זו, שדוני אוהבי בנפן יקינו עלי, חיל במוס הגרופימו, דברו בגאות אשורנו, עתה סבונו נהם ישיתו, לנטות בארץ דמיינו, כארי יחשוף לטרוף וכחביר ישב במסתרים, קומה אדוני קדמה. פנה מכריע ופלטה, נפשי מרשע חרבך ממתים ידיך, אדוני ממתים בחלת חלקם בחייך וצפונך, תמלא בטנם מסבעו בנים, והניחו יתרם לעולליהם, ואני בצדק יחזה פניך, אסבע בי קצר מונתך, קדיש שיהיה שלמה. אמן. קרב בשיחה. אמן. אמן. יש שמי רבם ברך לעלה מולה על מי על מיה יתברך משתבח מפעם תנסה איתה דם ולתר שמי לקודשה ברכו.
לשלום אלוהים משפטיך למלך ותן צדקיך לבן מלך ידין עמך בצדק ירבני יהיה משפט איסו ערים שלום לעם וגבוהות בצדקה ישפוט אני העם ישיע לבני אביון וידכא ראשי קירוך עם שמש לפני יריח דורדורים ירד כמטר על גז קרבים זרזיף הארץ עם אפרח בימיו צדיק ורוב שלום עד בלי ירח ורד ימיים עד ים ומנהר עד אפסי הארץ לפניו יכרעו צים באויבה בפאר אל אחיך ומלכי תרשיש ואיים מלכה ישיבו לי מלכי שבע ושבע אשכר יקריבו וישתחוו לו כל מלכים כל גויים יעבדו כי יציל אביון משווע ואני ואין עוזר לו יחוס על דל ואביון מפשוט אביון עם יושיע מתוך ומתח ומחמאס יגל נפשם ויקר דמם בעיניו ויחי ויתן לו מזהב שבע ויתפלל בעתו תמיד כל היום יברכנו יהי פיסת בר בארץ בראש הרים מרעש כלבנון פריו ויציץ מאיר כעשב הארץ יהי שמו לעולם לפני שם ישינון שמו יתברכו כמו כל גויים יאשרו ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו וברוך שם כבודו לעולם וימלא כבודו את כל הארץ אמן ואמן קלות דבילו דוד בן ישי קדיש יש אלמה אמן אמן יש שמר הבא מחלה למול אמן על מיה יתברך וישתבח ויתברך ותרומם נסה ותדעו דלת על השם דבית שם אמן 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 יושב בסתר עליון בצי שדה יתלונן אומר לנו למחסים וסודתי אלא יבטר בוק ויועציך מפח הגוש בידי ברבות ובטו יסך לך ותחם כנפיו תכסי צינה וסורם המיטו לא תראה מפחד לילה מחצי אוף יומם בידי באפר ליהו לאוך מרגיע תרב ישות סורם מפול מצדך אלף ורמבה מי מעיניך אליך אלא יגעש רק בעיניך תמיד שלומת רשעים תראה כי אתה אדוני מחסי עליון שמת מעוניך לא תראה רעה ולא יגרה כ נשמוך בכל דרכיך על כפיים מסעון חפן תגרוף בהם ונרגליך על שחן בפתל תתרוך כי תרמוס כפיר ותנין כי בי חשק מפלטי ועסק ואוקי יד השמי יקרה נעים בהם הם נוחים בצרה חלצו ואחר בדי אורך ימים וסביעו ברי בישועתי קדיש יש שלמה אמן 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 ישו מרמה ברך לילה מול אלמל מיה ברך ושתפח ופעם אמן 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 צבוע צי אדוני ירזה לבון אשר נטה שם שם ציפורי בקנינו חסידה בראשים ביתר עם הגברים לילים סלם מחסה לשפנים עשה ירח למועדים שמשדה מבואות אשת חושך והילה אלה בו תרמוס כל חיידו חייתו יער הכפרים שוערים לתערף לובקש מהם לכם תזרח השם שיאספון ונודן לרבסו ניצדם לפועלו ולעדו דערף ברבו מעשיך אדוני כולם וחומה עשית מנרץ כנעניך זה היום הגדול וחם ידיים שם רמס ואין מספר חטאות וגדולות וגדולות שם עוניות יא לכון לביתן זה יצרת לשחיק בו כולם אליך יסברו לתת לכם ביתו תתן להם אל כתול תפתח תוסף רוחך מגמעון ולפעם משומעון תשלח רוחך יברעון ותחדש בני אדמה יחיו אדוני לעולם ישמח אדוני במעשה ובעמיד בארץ ותרעד גם ירים ישן ואשר לאדוני בחיה זמן לאלוהי ביודעין על ירב על הפסיכי בכי נפשית אדוני הללויה קדיש יהיה שלמה אמן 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 יש שמי רבה מחנה למול אמן מיה נתברך ושתפח מפועל בסיכי מזמור לדוד, אדוני אלוהי שר, מדושר בצל, ממחוד אלי עליל, יפשי שוב ונוחלת, בלמי הצדק למה שאמור, גם כי ילך מקצל מוות, לא ירא רע, כי אתה עמדי, שיבטך משענתך, אמה אין החמור לטרוך לפני השולחן, נגד שונאי, דשנת בשם אל ראשי, כוסי רוויה, אך טוב וחזר דפוני, כל מחיים ישבתי בית אדוני, לאורך ימים, קדיש יש אלמה. אמן. אמן.
אמן, יהי שם רבם ברך לעולם, ולעלמי עלמיא, יתברך, ישתבח, ויתברך. אמן. אמן. שיר המעלות ממקים גירתיך, אדוני אדוני שימה בקולי תהיה אוזנך קשבות לכל תחנוני, אם אבונות תשמור יא אדוני מי יעמוד, כי מחסי לך למען תברי, כי הביתי אדוני כי ביתה לבשי לדבר אוכלתי, לבשי לאדוני שומרים לבוקר, שומרים לבוקר יחל ישראל אל אדוני, כי אדוני חסד ואימור הרבה מופדות, והוא הבדי את ישראל מכל אבונותיו, התגדל והתקדש שמי רבה. ועל מה דיברה כראותי, וימליך מלכותי, ויצמח בו כאן יקרה משיחי. חי יכון, וביום יכון, ובחי דחול בישראל בעגלה וזמן קריף, אם הוא אמין. יהי שמי רבם ברך לעולם, ולעל מעל מיה, יתברך, וישתבח, ויתמר, ודמור, יתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. לילה מן כל ברכתה, שירתה, תשמחתה, מלחמתה, אדם ירם בעלמה, ואם הוא אמין. עושה יהיה שלמה רבה משמעיה חיים וסבב ישועה מלחמה וזבה ופר גולה וסליחה וכפרה ורמח והצלה לנו כל עמו ישראל ואימו אמן. עושה שלום במרומיו ובחמה ועושה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואימו אמן. אנא בכוח גדולות ימיניך תתיר זרועה קבל רינת עמך סכמנו תרינו נורא נא גיבור דורש ייחודיך כמובן שומרים ברכים תרמים רחם מצוידיך תמיד גומלם חסין קדוש ברוב תוכה נגד עדיך יחיד גם לך פני זוכה קשורתיך שמעתנו קבל ושמע שרקתנו יודע תעלומות קבל בנו אנה לא אומר הסתכל בשלושה דברים אין אתה בא לידי עבירה דיין מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד להתן דין לחשבון מאין באת מטיפס רוחה ולאן אתה הולך למקום עפר רימה ותולה ולפני מי אתה עתיד להתן דין לחשבון לפני מלך מלכי המלך הקדוש ברוך הוא извините меня, мне чуть-чуть. Написано в Гмара, что были два хахамима. Один звали Шамай и один звали Гилель. Между них был всегда спор насчет Аллаху, насчет закона, кто прав, кто не прав. В конце концов решили, что всех Аллахот, 95% от всех Аллахот, которые решили Гилель, они так держат до сегодня, а 5% как Шамай. А когда Безрат Ашем Машиах придет, все будет меняться, что показывает, что оба был правда. А почему решили ходить как Гилель? Как Гилель, если они обе правда? Написано, потому что Гилель был скромный. И когда он дал урок Тора и учили законы, сперва он вспомнил и рассказывает то, что Шамаю говорит, а потом свои мнения. Вот за это уважение, что он сделал для Шамая, решили дать ему. Написано, что Гилель, он был очень бедный. А даже на этих временах, как сегодня человек посылает свои дети учить Тора, должны платить туишин. Тогда тоже так было. Кто хотел зайти в ешива, должен был платить 2 рубля. Или 1 рубль. И он был бедный, Гилель. Когда хотел заходить учить, он пошел работал целый день, зарабатывал 2 рубля, 1 рубль платил, дал жену, пускай шопинг, мопинг, харджи. А 2 рубль, который его был, он платил бета ишива, чтобы дали его зайти. Один день, как он зарабатывал деньги,
как обычно, дал рубль для жену, и второй рубль ходил на ишива, хотел платить там, и в дороге видел одна бедная женщина, просит цдака. Она плачет: пожалуйста, помогите, мне детей маленькие, нету чем кормить. И он решил последний рубль дать ее, и дал, мисву сделал. Но когда он зашел в ишива, его не пускали. Деньги нету, не может зайти. Хочет, стои на улицу, на снег, и слушай, если будешь слушать что-то. Написано, чтобы он не смог зайти, он поднял на крышу, и целые ночи через окно там слышал Тора. И вот эта ночь был очень сильно снег, и когда, как они знали, когда не был тогда будильники, они видели через окно свет солнца и знали, что уже утром надо молиться и ходить дома. И он стоялся на окно, и на него попал много-много снег, написано, чтобы он там остался и замораживал. И видит, долго-долго свет не бывает, поднимали глаза и видит, что там стоит Илель Азакен. Есть мнение, что это был день Шаббат. И видит, чтобы он замороженный, сразу его спускали. И говорят, надо его CPR сделать или что-то. Но говорят, его CPR сейчас не помогает, его сперва надо отопление дать. Но это Шаббат. Решили хахамим, такой талмид хахам, такой раввин. Можно для него зажигать аташ, да, вагон в Шаббат. Один Шаббат и спасать его жизнь. И Безрат Ашем, если он будет живой, вот этот человек будет долго того конца жизни будет держать Шаббат. Вот мы видим, человек, когда его есть желание, он все, даже жизнь должен, хочет дать за Тору. Потому что, в конце концов, Тора дает тебе жизнь. За каждый маленький деталь. Мы иногда слушаем, слушай, это очень строг, это очень фанатик, так вообще детально. Нет, каждый деталь надо смотреть. Вот это был Илель. Я помню покойный отца Эльханан, когда он тоже скончался. Он всегда, и всех братьев пришли, как детально надо сделать кадиш, что надо учить, то, что надо, все по детально. Наверное, не просто звали его Илель. Ребята, написано в Пиркей Авот: «Ир шебет бамет, кол аир тидаг». «Шхуна шемет бамет, кол ашхуна тидаг». «Байт шебет бамет, кол абайт цех лидог». Что значит? Если кто-то умер, это для тебя близко, и это тебе больно, значит, так хотели. У меня это больно. Я умолодец всех этих, которые пришли далеко, кто местный, кто далеко, значит, их больно. I'm sorry. Но наша работа сказать правду. То, что правда, правда, надо сказать. Не надо бояться. В нашей комьюнити в последнее время много-много трагедий бывает. Это не случайно. Скоро будет Йом-Кипур. Кто помнит на Неилу, на Минху время, когда вытаскивает Тора, мы читаем автору Йона на Сефер Тору. Йона Нави, это был пророк, и на него время был гору такая, называется Нинве, и написано, что в гору всех были гречники. И Бог послал Йона Нави, пророк, чтобы их доказать.
так чья работа? Раввина, да? Главный раввин, он должен доказывать людей, что правда, что неправда, что можно, что нельзя. А написано, что он отказался и убежал. И все знают историю, его там рыбу схавал, и после 3 дня он был на море там. В общем, в конце концов, его заставил Бог прийти на этот город, и их доказывают это люди. А есть вопрос, что мудрецы спрашивают, почему он убежал, почему, как он может отказаться от Бога, Богу тебе посылает, иди докажи люди, ты убежаешь? Что ты эгоист? Я сейчас все буду убить. Тебе не больно за этих людей? Ты для себя думаешь и убежаешь только твой жизнь? Мы видим отсюда, что человек нельзя стать эгоистом. Ты кушал? На здоровье. Дайте, а другие тоже. Но они не хотят кушать. Нет, ты должен предлагать. Это их дела, если кушать или не кушать. Не оставь их голодными. Но мудрецы объясняют, что он боялся их сказать, доказывать. Почему? Потому что он думал, что они не будут слушать его. А если не слушает, Бог совсем будет, как говорится, на них. Да. Поэтому он убежал. А я со другое мнение. Я это буду сказать, не надо бояться. Написано, что вот этих городов, они были, Нинве, они не были евреи. А он знал, что они даже не евреи, но они верующие Богу. Если я их буду наказать, они сразу будут религиозны. Сразу будут исправиться. А почему он убежал? Потому что он знал, что наши евреи, они очень тяжело. А Бог будет говорить, слушайте, не евреи сразу стали религиозны, а наши евреи стали религиозны. Чтоб вот этот суд Бог не сделал, поэтому он убежал. А другие понимают, а мы не понимаем. Я почему это говорю? Не надо ждать следующей трагедии. Бог, я понял. Все. Без Адашем с Божьей помощью я буду исправиться. И каждый человек знает свои грехи, каждый свои мицвот, каждый знает, мне не надо сказать кому что, потому что я тоже не 100%. Никто не 100%, но стараться стать тот 100%, это надо. Тяжело, не тяжело, это все excuses. В конце концов, каждый человек для своей, он сам хозяин. Я это говорю. Вот вчера был 30 дней у Бруклина, у Зирпа Бадбарух. А как раз я Илел видел там на 7 дней. И он говорит, Миримир, это правда, что я слышал, ты в Израиль ходишь жить? Я говорю, да. Худок ума гердо бирорма. Ему хам еруз хаммам йом. Худоишка хачи им бу. Хачимбу, это не конец, это только начало. Сейчас начинается жизнь оригинальная. Не как здесь, все, как говорится, неправда. Это все то, что мы видим, это неправда, это времени. Вот сейчас начинается жизнь. Одоми, ази, четини, азини, жизнь, хелосбери. Ариану, датиой мудия, хасидо, כל רבי רפתנקי, הוא תענית האמון נסדורני, דיה ברוכו, פלט שסוכתה, הוא מעברות מוזיקה הורדה, ארצ'ו, צ'ונקי היא אדומי חילו סבירי תמיז, אז היא אלום. וז'ית שתיני ורסת. אריינו ביו מוזיקה סוכת. דה, יא ידו בישראל, יא גברו אמו. ככרז נם בודית כמות
приходит гости, да, с удовольствием, ламало. Но он был один от первых, что сказал, худок умагер доберонма. Много таких не был. Много говорит мне, ты что, ты дурак, там тяжело, ты вернешься. Мне это не надо слышать, мне надо люди, как Илель, что сказали, худок умаг, что дали гудж. И рацион, что заямот лисхуто. Не обязательно деньги помогать ли человеку или с чем-то. Иногда хорошее слово стоит миллионы. Я не хочу задеть людей. Устали от далеко дорогу. Мне много-много говорят есть. Именно до того, что я должен без Аташем. Но я не хочу стать как Йона. Я здесь 13 лет. Это не просто, значит, мне надо что-то сделать. То, что я сделал, сделал, Бауха Шем. То, что надо сказать, я скажу. Ваши глаза, пожалуйста, открыть, ребята. Каждый знает свою дорогу, как он может сделать, пускай сделает. Нашей семью, дай Бог, что вам горуса не было. Коль моше осе, акадош баху, аколе това. Читам гуфтена идга, худой шумура, сабур мидо, ахама джамат Исраилово. И вот это момент сейчас, даже кто хочет попрощаться, это время ask for forgiveness и попрости тоже. У каждого бывает ошибка. Вот это сейчас момент. И рацион, что ты мхал лану, ты слах лану, и кол маше асину, асину лихводха. Ва наху мухалим лиха ала кол. Наху мишкаха бешалом. צדיק אתה אדוני וישר משפטיך צדיק אדוני בכודך וחסנו עשה צדיקתך צדיק לעולם ותורתך אמת משפטי אדוני אמת צדיקו יחדיו ואשר דבר מלך שלטון אומר לו מה תעשה והוא אחד מישיבנו ונפשו יפטר ויעס קטון וגדול שם הוא ועבד חופשי מאדוני אב הן בעבדיו לא יאמין ומנחם וישים את העולה אף כן אושר עמה ובן דלם דם תולע עצור דמים פעולו ככל דרך המשפט אל אמונה ואין עבד צדיק וישר הוא דיין האמת שופט צדק באמת ברוך דיין האמת ככל משרתו צדק באמת בלה אמרים לנצח מחה אדוני אלוהים דימה מהכל פנים וחברת אמו יסיר מהכל הארץ כי באדוני דיבר רחמת איך אני ולתין יקומון הקיץ אומר לנו שוכני אפר כי תלמות עליך והארץ לפעמים תפיל ברוך ומחפיר המון ולשחית בלבשי בפו ולא אין כל חמתו אדוני ישיע מלחמים קוראינו נשות שם דניה תבוד אצלי דושי נדלי פנדלניק ונצית שיסו פטורניק, I'm sorry, извините. Это будет вторник, 12 часов, а насчет 30 дней, это будет 30 августа. Наверное, тоже 12 часов, еще будет объявление. Женщины, я как понял, не поднимаются на похорону. И кто хочет, пожалуйста, попрощаться, еди сега джамата шарим и микира. Знаете адресу Барухо? Да, мы там объявим, если... Мы будем за машина едет ходить. Женщины сразу ходят на Барухо. Сидер Синай синагогу. Огли. Легисивил. Джамата Шалим Икира.